1996, שנה אזרחית חדשה. החלום שלך הוא לעמוד על מדשאת הבית הלבן ביחד עם ראשי המדינות של סעודיה, אולי עיראק, אולי איראן, ביחד עם סוריה ולבנון, ולחתום שם הסכם שלום. חלום? תראה, בעניין רעידות אדמה, אז הידע המדעי מבחינת הסיבות וכך הלאה הוא מועט. זאת אומרת, אנחנו נמצאים עכשיו רק בהתחלת הדרך, וזה ייקח, אינני יודע, לעומת החלל, למשל, אם נשווה. המרחק בין חלום לבין אשליה הוא לא גדול לפעמים. שזה נאמר מבחינה של מרחקים, ניקח את ארצות הברית, מניו יורק עד לפלורידה בסך הכל, כן, או אפילו קצת פחות מבחינת המרחק הכללי, אז אין בעיה של מים. אבל יש בכל זאת פתק אחד שהכניסו לי כאן בזמן הפרסומות. ביתך ציקי, תלפנה. קודם כל הייתי דופק את המרצים. זאת אומרת, מתחיל לבדוק מתי הם באים, כמה זמן הם מקדישים לשיעור, שלא גונבים רבע שעה מהתחלה, רבע שעה מהסוף, ובשבוע הבא הם לא יכולים, ושנוסעים באמצע הסמסטרים לחוץ לארץ, כל הדברים האלה גמרנו. מי שנוסע על חשבונו. לעשות כאן עוד הפסקה ונשוב אחר כך גם לתחומים אחרים, לא רק לתחומים המדיניים. הנה הצליחו לצרף את איציק מרדכי. לא דברים בטלים. הבעיה היומיומית, מה שקרה היום, מה שקרה בשנה האחרונה, לפני שנתיים וכך הלאה, אז אם להגדיר את המצב לעמיתו, אנחנו בחלם אחד מוחלט. כשראש החלמאים היה נציב המים, לא הנוכחי אלא הקודם, מאיר בן מאיר, אידיוט מוחלט. באמת לא, אולי לא בעניין הזה של תפקיד בממשלה הבא, אבל עצם העובדה שאלוף בצהל שבא לשמעון פרס, ושמעון פרס לא הסתיר אף פעם את דעותיו, מה הוא בא לברר? אם אתה בעד שלום כזה עם סוריה או שלום אחר עם ירדן או לבנון? הרי הוא יודע בדיוק מה הן עמדותיך. קודם כל, צריך להיות קו ברור. אז מה עם כל ה-82% האלה? האם אי אפשר מזה לנצל? מספיק שה-82 יהיה רק כ-80 או 75, ואז יש לנו עוד 500 מיליון קוב. מאחד הנכדים. או מביתך, היא תגיד לך, אבא, תן קפיצה אלינו בדרך חזרה מהאולפן. זה כבר לא ניתן. אם הכנס הוא כל כך חשוב שהוא חייב לנסוע על חשבון החלט שלו, וחלט של שבוע באוניברסיטה זה $1,000. אז כל אחד היה עושה חשבון טוב מאוד איך לנסוע כן או לא. לא אכנס איתך לדיון הזה יותר במפורט, כי אז אני צריך גם להביע עמדה. אבל במסגרת המלחמה בהסתה, באלימות המילולית, יש גם סכנה של סתימת פיות. לא לעשות כלום או לעשות הרבה שטויות, כמו בקיבוץ שלי להמשיך לבזבז מים, ועל יד זה עם בריכות הדגים, על יד זה שאפשר היה לייבש אותם לפני שנתיים, לפני שלוש, לפני חמש שנים. היום אפשר להגיד, די, לייבש אותם, זה עוד 5 סנטימטר לכנרת, ואני יכול לתת לך עוד 10 דוגמאות, איך שאפשר להוסיף עוד סנטימטר ועוד סנטימטר. ברשותך את היישום של השקפת העולם זו, אנחנו נברר בעוד דקות אחדות לאחר הפסקה הקצרה הבאה.